שלום, נדבר על נושא של הביטול בגינר מוד, מצב מטיס מתחיל. המצב הזה למעשה כשהוא מופעל, אפשר להיכנס לאייקון פה למעלה של הרחפן. הסלוט הראשון בגינר מוד, כאשר הוא מחובה אין הגבלות בעיקרון. כשהוא מופעל יש הגבלות על הרחפן, מרחק של 30 מטר גובה ומרחק ממך. זה מנועד למתחילים שלא רוצים לאבד את הרחפן על ההתחלה ולשמור על הקרבה אלינו לראות אותו כל הזמן ולהכיר את הכלי. כאשר מרגישים מספיק בטוחים ניתן לחבות אותו. האפשרות השנייה זה set maximum flight altitude, כלומר לקבוע גובה מקסימלי לטיסה. ניתן לקבוע כאן בין 20-500 מטר. אם רשום 0 ההגבלה היא אוטומטית 500 מטר תמיד לגובה. האפשרות השלישית היא maximum distance, כשזה מחובה אין לנו הגבלה של המרחק. כשהוא מופעל והרחפן מחובר ייפתח פה סלוט נוסף שירשום, יהיה לנו כמו בגובה, יהיה אפשרות לרשום את המרחק המקסימלי שאנחנו רוצים שהרחפן יתרחק מאיתנו ואז ייעצר. כאשר הוא מחובה אתם תלויים רק במרחק הקליטה של השלט כמובן. זה לגבי הפעלת בגינר מוד וכיבוי שלו והגבלות מרחקים של הטיסה. תודה רבה שצריך לראות.